ברוכים הבאים לאפליקציה למהנדסי שירות של כללית הנדסה רפואית, המקושרת למערכת המידע הקיימת בחברה פריוריטי. המשתמש נכנס לאפליקציה באמצעות הזנת שם המשתמש והסיסמה האישית שלו, מגיע לדף הבית, בו הוא יכול לצפות במצב ה-KPI, פקודות העבודה בחריגת זמנים, MDTR למחלקה, והודעות הממתינות לצפייתו. כאשר הוא נכנס לכאן, הוא יכול לראות האם סטטוס קריאה השתנה, האם נפתחו עבורו קריאות נוספות לטיפול. בעת הצפייה בתפריט, הוא יכול להיכנס לקריאת השירות, לצפות בקריאות השירות הקיימות עבורו. במידה והוא מעוניין לצפות בקריאות שירות מסטטוס שונה, הוא יכול לראות אותם גם. כאשר הוא נכנס לקריאת השירות הספציפית הזאת, הוא יכול לצפות בכל התוכן שלה, להוסיף הערות, להוסיף תמונה, להעלות קובץ, לצפות במסמכים, וכמובן לערוך את קריאת השירות. במידה והוא מעוניין להוסיף שעות עבודה, הוא ממלא את השם שלו, את תאריך העבודה, ולוחץ על סטארט. השעה מוזנת אוטומטית, כאשר הוא לוחץ על סטופ, זה גם מזין את השעה ומחשב סך הכל שעות עבודה. לוחץ על סייב וזה שומר את שעות העבודה. אם הוא מעוניין להוסיף פריטים לקריאה, הוא יכול לעשות זאת כאן. הוא בוחר את הפריט ואת הכמות המתוכננת ושומר. הוא יכול לצפות בצ'קליסט, לסמן האם הוא הושלם, להוסיף הערות ולשמור. במידה והוא מעוניין לפתוח קריאת שירות חדשה, הוא לוחץ על פלוס. מספר קריאת השירות מוזנת אוטומטית, הוא מזין את התיאור, בוחר את המכשיר, את קוד התקלה, את הסטטוס, את המחוז, את המיקום, התאריך, ולוחץ על שמור. קריאה נוספה כאן. לאחר מכן, אם הוא מעוניין לצפות בכרטיסי הפריט, הוא נכנס לכאן ורואה את כל כרטיסי הפריט הקיימים בחברה. כאשר הוא נכנס לכרטיס הפריט הנוכחי, הוא יכול לצפות במלאי המוצר, המלאי הזמין, היכן נמצא המחסן, מלאי מינימום, מלאי מקסימום. הוא יכול לצפות במסמכים למוצר באמצעות לחצן ההורדה של ספר הפריט. הוא יכול לצפות בתנועות מלאי אחרונות, עבור מי נופק, באיזה תאריך וכמה, ובאיזה קריאת שירות. באותה צורה הוא יכול לצפות בכרטיסי המכשיר הקיימים בחברה. בכרטיס המכשיר הספציפי הזה, עם כל המידע הרלוונטי אליו. יכול לצפות בהוראות ההחזקה באמצעות ספר הכרטיס שהוא מוריד בלחצן ההורדה. יכול לצפות בהיסטוריה של קריאות שירות שנפתחו על אותו הכרטיס. הוא יכול לצפות בלוחות זמנים של בדיקות תקופתיות עתידיות שצפויות להתרחש באותו המכשיר. וכמובן שקיימים גם Service Manual ו-User Manual. בכל שלב מהנדס השירות יכול לחזור לדף הבית ולבדוק האם קיימות הודעות הממתינות לצפייתו. הגענו לסיום הצגת האפליקציה, תודה על צפייתכם.